ילדים, אנחנו מתחילים לשבוע חדש ונהדר. גן שלנו מה נחמד, כולנו טוב בו עד מאוד. בואו נשיר, נשתעשר, נשחק ונעבוד. עם השחר, עם השמש, איש נלך לרוץ נרוץ לגן, נקבל את פני כולנו. הוא מוכן ומזומן, בואו תצטרפו אלינו היום. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לילדים החמודים. חברים, הבוקר הגיע, השחר הפציע, צלצול פעמון מצלצל ומרגיע, שכל הילדים איתנו כאן. אפשר להתחיל ולשחק גם בבית. אז היום במפגש הבוקר אני רציתי שנשחק קצת עם מסע. אנחנו מתקרבים כבר לחג הפסח, ככה אומרים פסח כי זה כמו מצה. אז תראו מה הבאתי לנו. דף, דף, דף לבן. חברים, אנחנו ביחד נכין מצה. אתם יכולים גם להביא דף ולהביא טוש או עט או עיפרון או צבע ופשוט לצייר איתנו כאן. תראו, אני הולכת לפתוח את הטוש ובואו נצייר מצה. בואו נצייר מצה. בואו נצייר מצה. אתם רואים? וגם בצד השני שלום. בואו נצייר מצה. בואו נצייר מצה. בואו נצייר מצה. הנה המצה. אתם יודעים שבפסח אנחנו מחביאים את המצה וקוראים לזה אפיקומן. ואז אנחנו מחפשים, מחפשים איפה הכבנו את האפיקומן. אז אפשר לשחק גם בבית שלנו. ועם המצה שציירנו והכנו ממש יפה, אנחנו הולכים להחביא בכל מיני מקומות בבית. אז מה הבאתי לנו כאן? תראו, אפשר להחביא אולי מתחת לכרית. הבאתי כרית. אני אחביא בלי שאף אחד ידע את המצה מתחת לכרית. עכשיו המצה מתחת לכרית. מי זה מסתתר כאן מתחת לכרית? וקוקו! זאת המצה, זאת המצה. תודה לך כרית, היה ממש כיף להחביא מתחתייך. ואיפה נחביא את המצה עכשיו? בוא נחפש איפה אפשר בבית להחביא. אפשר לקחת ספר, אולי נחביא מתחת לספר. תראו, אני אביא לי ספר, אולי אפילו בתוך הספר. אני אחביא בתוך הספר. מוכנים? נפתח, לפתוח. אני אשים את המצה החמודה שהכנתי בתוך הספר, ולסגר. איפה המצה שלי? מי זה מסתתר כאן בתוך הספר? וקוקו, מצה שלי. הנה היא כאן, הנה היא כאן. תודה ספר, היה כיף להחביא. ואולי אפשר גם להחביא מתחת למטפחת, או מתחת לשמיכה, או מתחת לסדין, או מתחת לכל בד. מוכנים? מי זה מסתתר כאן מתחת למטפחת? קוקו! הנה מצה, אפי
אני עכשיו אשים את המצא שלי לנוח בתוך הקופסה. ואני אשמור אותה פה עד לפסח, כדי שאני אוכל להמשיך ולשחק בה. היה לי ממש ממש כיף להכין איתכן מצא ולהכפיא אותה מתחת לדברים ובתוך לדברים. חברים, אתם יכולים להמשיך לשחק גם בבית ולחפש כל מיני מקומות שאפשר להחביא את המצא שלנו. בסדר? אז היום יום ראשון. וביום ראשון, בוא נראה מה יש היום. מה עושים היום? אז ביום ראשון, כמו שאמרתי, יהיה לכם מפגש על פסח. אחרי המפגש על הפסח, יהיה לכם מפגש על תינוק קטן שקוראים לו משה. משה בתיבה. אתם יכולים להכין לכם תיבה קטנה, בד כחול, וגם תינוק קטן, בובה. אז עכשיו אנחנו נגיד שלום. מוכנים? שלום ילדים, שלום. נגמור בשיר מזמור. שלום, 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 להתראות ודי.